שלום, שלום לכם, פודקאסט מכבי סל. שימו לב לחידוש, פודקאסט אלופת המדינה, מכבי סל. כן? שכניק, איך זה נשמע לך? לא מעכל עדיין. לא מעכל? לא. זה בגלל שלא ישנת בלילה או שזה... לא ישנתי כבר לילות, וזה לא מתעכל, העוצמה הרגשית עוד לא יוצאת, וצריך לצאת בימים הקרובים, כי מה שעברתי, ששק, כמו כל אוהדי מכבי, זו הייתה חוויה רגשית קשה מאוד. שכניק, ראית מאלה שבסוף, כאילו, בעונשין, לא מסתכלים, לא רואים? אני לא הסתכלתי בכלל בסוף. מה זאת אומרת? לא ראיתי בכלל, רק אחרי. רק בסוף לא הסתכלת? לא ראיתי בכלל, מלמעט, רק אחרי הסתכלתי במשחק, לא הייתי מסוגל נפשית לחזות בזה. מה שנקרא אילוסטרציה של שכניק בשלשה של בולדווין? מה קורה? איפה? נסכן, דבר כזה. לא יודע איך הייתי עובר את זה, במאני טיים בלייב, אז לכן אני עוד יותר מבין את השחקנים. זה מה שאכל דחו, כאילו צמוד אליך היית צמוד. מהחומר הזה עשויות אגדות בחייך, האם ברגעים אלה לא תפקח עיניים, אז מתי? אוקיי, ברדה, מה קורה? נכון. האמת היא שהתחלתי לעשות, לעבוד על קונספט חדש, סוג של כן. סטארט-אפ, קוראים לזה שיניים עיניים פקוחות, כן. מה שנקרא patent pending. אוקיי, איך היה האוכל ב-206? לגבי האוכל אני לא יודע להגיד, אני כדאי שהממטרות היו שם נהדרות. כן, לגמרי. אבל זה סיפור אולי ליום אחר, אני לא יודע. פוטי לא דאג לך לאיזה שיפוט טוב, מה זה? מה, תקשיב, יש להם? לא, האוכל שם תמיד טוב, זה חד משמעית. אין כאן מה האוכל שלהם תמיד טוב. וכן, היה מן הסתם שם אוכל, ואוכל טוב מאוד, והיו שם חגיגות, והיו שם גם רעיונות למרבה מה שנקרא, והיו שם כמה שיחות מעניינות מה שנקרא, באמת. דברים חדשים שגילינו על העונה, שלא ידענו בעבר. כן, אז אנחנו עברנו את הלילה, את רוב הלילה, לפחות ב-206, בזמן ששכניק עיכל. הוא התחיל להקל. התחלתי להקל. התחיל להקל את מה שקרה אתמול. שכניק, אתה אכלת שם שיפודים? אתמול? לא, אתמול לא. אני הייתי מוצף רגשית, לא יכולתי לעשות. אנחנו אכלנו. לא יכולתי אפילו, מרוב ההצפה הרגשית, היה לי קשה לחגוג ממש. זאת אומרת, חגגתי, אבל לא... זה משהו כבד, נו. צריך להקל את זה, באמת. אז אני אשאל אותך, שכניק, אתה יודע, בוא נתחיל בזה, אתה צריך להקל וכבד וזה. מצד שני, אליפות מספר 56, נכון? זה משהו ש... לפעמים זה משהו די טבעי למכבי תל אביב לאורך ההיסטוריה. למה צריך להקל את זה? זאת אומרת, זה טבעי. כי היה, נבנה כאן משהו שהוא רכבת הרים ועונת מניה דיפרסיה מטורפת. אני בכלל חשבתי לפני הסדרה שמכבי תל אביב תנצח. והיה לי ברור... ועוד נדבר על זה שהמשחק, את המשחק הכי חשוב, ניצחנו עוד לפני הסדרה. כן, הקודם. כן, אחרי שמכבי חזרה ממונקו, זה היה לדעתי משחק המפתח. זאת אומרת, ניצחון שם, ואמרתי שהאליפות תהיה צהובה. אז כן, הגענו באמת... אנחנו כאן הפתענו, עשינו הפתעה פרטיזנית, מה שנקרא, בטח. ואנחנו כאן על הקו, אם לא אחר מאשר מנהלה ספורטיבי הנכנס של מכבי תל אביב, ראש מחלקת פיתוח, סקאוטינג ופיתוח שחקנים, אבי אבן. אבי, ברכות, תחילה על השחייה באליפות. תודה רבה, תודה רבה לכם. אבי, על כמה שעות שינה אתה? מברוק. לא שמעתי. על כמה שעות שינה אתה? זאת אומרת, אנחנו יודעים שאתה לא מרבה לישון, אתה בעצם הוגה תורת, אבי תורת שינה בין מצמוצים, אז לכן אנחנו שואלים. על כמה שעות שינה אתה, אבי? 4 שעות. יפה, זה יותר מאיתנו. מסולידי ומכובד. אני בחברה טובה. אבי, אחרי 4 שעות שינה, הללו, אנחנו פה עם שכניק שסיפר שהוא עדיין לא, הוא מתחיל להקל. אתה, איך אתה ברמת העיכול של האליפות הזאת, של מה שקרה העונה של הסדרה הזאת? אני מרגיש נפלא. היה חשוב לנו לעשות, להחזיר את האליפות אחרי השנה שעברה. ובטח אחרי השנה הטובה שעברנו. אז אני בטוב, אני בטוב. אני שמח מאוד בשביל כל המועדון הזה, של הסבת השחקנים, האוהדים. היה לנו מאוד מאוד פשוט. אבי, אתמול, דבר שיצא לנו לשמוע לא אחת, אם זה גם מהאוהדים, שתפסו את המיקרופונים רגע אחרי הבאזר האחרון, וצעקו שזה בשביל רגב, כל מי שבא וחיבק אותו, ראינו את... את הענפה. בדיוק, את הענפה שג'ון די לקח אותו... גם להניף, אתה רואה את כל הדברים האלה מהצד, מה עובר אליך? איך אתה מרגיש כשאתה רואה את הדבר הזה?
תשמע, אני חווה את היחס לרגב ולשימון ולחברים אחרים במועדון, ואני חש את הכאב, וזה לא מפליא אותי שהפעם גם האוהדים וגם השחקנים וגם הצוות הקדיש את האליפות הזאת לרגב. כי יש פה איזושהי אמירה, זה משהו שאני חושב שזה כבר... אני שמח שזה עולה לשיח, כי זה משהו שצריך להכר. זה פשוט לא מתאים לספורט. הייתה פה חוויית כדורסל, פשוט באמת אדירה מבחינה מקצועית, וחבל שזה הדברים האלה מאחירים את זה. אבי, אתה עכשיו בעצם נכנס לנעליים שאתה מכיר טוב, ועבדת עם ניקולה לאורך השנים האחרונות בצורה מאוד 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 צמודה. סוג של יד ימינו, ועבדתם באמת בשיתוף פעולה. אבל עכשיו אתה יודע, אתה נכנס לנעליים האלו, וניקולה אומר לנו אתמול ברעיון שהוא הרבה פעמים היה קיר בטון, שחטף את האש. הוא גם אמר אתמול עליך שבעצם יש הרבה מאוד דברים שאתה הרבה יותר מוכשר ממנו, הוא לא הפסיק להריף גם שבחים עליך אגב. אז השאלה אם אתה מוכן, אתה יודע, לתפקיד, לנעליים האלו, אולי לפעמים לחטוף את הביקורת הזאת? קודם כל, אני אתחיל בזה שזו זכות גדולה להיכנס לכאלה נעליים. ולעבוד 10 שנים עם ניקולה בצורה צמודה כזאת, זו הייתה זכות גדולה. כן, וכן, כשניקו הולך, אז אני נמצא שם. זה חלק מהעבודה. ככל שאתה לוקח את האחריות או לוקח את ההחלטות, זו אחריות יותר גדולה. אבל הייתי שם כמאמן בשביל לקחת החלטות ואחריות, ואני נמצא עכשיו בתפקיד המנהל הספורטיבי, ואני מאוד מאוד שמח וגאה להיות במקום הזה. אבי, אלן רז שכניק, מה העניינים? שומע אותי? שומעתי? רז שכניק, מה שלומך? אני עדיין לא שומע. רז הציג את עצמו. אמרתי שזה שכניק, מה העניינים? הלאה. עכשיו אתה שומע. עכשיו בסדר. אני אשאל אותך שאלה ככה משולבת. קודם כל, אתה רואה את מכבי תל אביב אתמול מובילה 15 הפרש ברבע הרביעי, ואז מקבלת 17-0 מטורלל במאני טיים בכזה מצב. ומגיעה למעשה למינוס 2 שתי דקות לפני הבאזר, אתה מרגיש שהמשחק הולך? תשמע, אחד הדברים היפים בספורט, ששום דבר לא צפוי ושום דבר לא סגור עד השנייה האחרונה. ואני לא אשקר, כן, ברגע שהם סיימו ופתאום נהרגו להוביל, אז הלב מתחיל לדפוק בקצבים קצת גבוהים. אבל אני אומר לך משהו שאמרתי... שאמרתי... למה זה קרה אגב? למה? שאמרתי גם לעודד לפני המשחק, אמרתי שאני מאוד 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 מאמין באנשים. מאוד מאוד מאמין באנשים, בצוות ובשחקנים. אז גם בדקות האלה מאוד האמנתי. אבל מה קרה? אני לא אשקר. מה הסיבה המקצועית לקריסה הזאת בדקות האלה? תשמע... הם עשו כמה זיקרות גדולות, ואתה יודע, אתם שלושתכם ביחד כבר בעל 100 שנה במדרשים, אז גם אתם פריתם בכל הסרטים, בכדורסל יש דברים דינמיים, ויש מומנטום, ופתאום אנחנו מחטיאים 2 שלשות וייד אופן, מחטיאים ממשיין, ופתאום הם קולים 3 שלשות, והנה, ולאפ פה, ודנק שם, שאנחנו מחטיאים, והמומנטום משתנה, והם מתפחים. דברים האלה קורים. אני שמח שידענו לעצור את זה בזמן ולקחת את המשחק. אבי, מה עובר לך בראש כשאתה רואה את בולדון משחרר שם את השלשה הזו, וכמה זה סמלי לדעתך שדווקא הוא ולורנזו, מי שנחשבו במרבית שלבי העונה, אולי לדוו, אולי הוואן טו פאנץ' הכי טוב באירופה, הם אלו שבסופו של דבר סוגרים עניין עם קור רוח שספק אם נראה מה זה קרח בברידים של דורון שפר. דורון שפר כבודו במקומו מונח, אבל תשמע, מ-day one אני חושב שלורנזו ווייד הם שני השחקנים שמובילים את הקבוצה הזאת.
שחקנים שלקחו את הקבוצה גם ביורוליג. וזה חלק מהחוץ של השחקן. החוץ של השחקן זה לא רק להוביל קבוצה במצוא המשחק, אלא גם לסגור, לדעתי. שם בעיקר נבחן שחקן באופיו, אם יש לו את היכולת לסגור משחקים. הם שם, היו שם בשבילנו כל העונה, אני צריך שהם שם. היו שם גם אתמול. מה מיוחד בקבוצה הזאת? לעומת שנים עברו וראית סגלים ואימנת והיית בתפקידים ובקובעים אחרים, דיברת איתנו לפני שנה וסיפרת על הירידת מתח הזאת שהייתה שנה שעברה אחרי החזרה מאירופה. מה מיוחד בקבוצה הזאת שהירידת מתח הזאת לא השפיעה עליה? אני אגיד לך, לי, שדעת, לפני 3 ימים היה אימון, ואחרי האימון אני תופס עוד, ואני אומר, לא, עוד את זה, לא, לא, זה מדהים. זה מדהים האנרגיות שיש פה, כאילו אנחנו באמצע ינואר. החבר'ה האלה נהנים לשחק ביחד, נהנים לשחק בשביל עוד, בשביל הצוות, אוהבים אחד את השני, ויש איזה משמעות מאוד מאוד גדולה, רואים את זה על המגרש, יש שם, יש מחויבות, גם אחד כלפי השני, גם כלפי הקבוצה במועדון, וזה לא משהו שהוא מובן מאליו, של, שקבוצה נבנית כמעט מאפס. אז בעיניי זה ה-added value הגדול של הקבוצה הזאת. זה מעבר לכישרון, ויש כישרון בקבוצה הזאת. אבל כמו שאתם יודעים, היו הרבה קבוצות כישרוניות במכבי. יש שם משהו שהוא מעבר. היכולת לשים את הקבוצה מעל כל, מעל הכל, הוא מאוד משמעותי. אבי, מה, אני חייב לשאול אותך, אתה יודע, אנחנו מסתכלים לאורך השנים בעצם, ומהרגע שהשתנה גם הפורמט של היורוליג, אחרי עונת 16-17, אני רואה שנעשה איזשהו שינוי מחשבתי כזה, בתפיסתי אולי אפילו, אני ארחיק לכת ואומר, במועדון, מבחינת דרך הפעולה שלכם, מה בדיוק למדתם ושהביא אתכם המצב לשינוי הזה? כי עוד פעם, אי אפשר להתווכח עם מה שקורה כאן, אפילו נאמר, מ-19-20, שהיו כאן 3 הפלות לפלייאוף יורוליג ב4 שנים האחרונות, לדעתי. וגם, זה היה ממקומות די גבוהים בסופו של דבר, זה לא היה משהו שהיה מקרי, וכהנה וכהנה. אז אני אשמח אם, מה שנקרא, תענה לנו על זה. אני אגיד לכם בכנות, זה גם קצת עם וידוי קטן. אנחנו באמת מנסים להיות טובים יותר. היו לנו דברים פחות טובים שעשו במהלך חיים, ואנחנו כמו מוצא וטיין שמנסה לעשות אחרי כל טיסה או אחרי כל אימון הבנה של לימוד מה היה טוב, מה היה לא טוב, ואנחנו באמת מנסים להבין איך אנחנו מביאים שחקנים שיהיו הכי מתאימים למקום הזה, הספציפי הזה, כי זה מקום מורכב, מועדון לא פשוט, עם המון ציפיות ואחת ומחויבות, ואנחנו מנסים לעשות את ההתאמה הטובה ביותר. לפעמים זה מצליח יותר, תראו, זה לא מדע מדויק, אתם יודעים את זה. כי בסופו של דבר זה חיבור בין אנשים. חיבור בין שחקנים, בין שחקן לשחקן, חיבור בין שחקן למאמן, חיבור בין שחקן לקהל ולמועדון. ולא תמיד החיבור הזה ניתן לחיזוי מלא. אבל אנחנו מנסים לעשות את החיבור שאפשר כדי לייצר את את התיאום הזה, כדי לייצר את ההשלמה הזאת בין החלקים. אבי, עוד נקודה שדיברנו עליה לפני שנה, שאלתי אותך, אני חושבת, את מי אתה הכי מצפה לראות במכבי? בולדווין בראון, ואתה ענית סורקין. אז אני חושבת שזה שחקן שעשה אולי את ההתקדמות הכי גדולה בשנה הנוכחית. תספר קצת על רומן. מהכירות שלך, מהאמונים שאתה היית מעביר לו. למאמים, סורקין? כן. רומן. זה חצי הקוס המלאה, כי רומן עוד לא נמצא שם. הוא עוד לא נמצא שם, הוא עוד לא. הוא עוד לא במקום שהוא יכול להיות. זאת אמרה מלחיצה הדבר הזה. ממש לא, ממש לא, להפך. יש לו עוד אפסייד, יש לו עוד מקום. מקום לצמוח, ורומן זה קודם כל ילד, לא ילד כבר, בחור מדהים, ואני שמח שהוא אצלנו ושהוא חלק מהמשפחה שלנו. זה קודם כל. דבר שני, רומן עובד קשה, מתפתח ולאט לאט מאמין בעצמו יותר ויותר.
ואני חושב שעודד... מעניין אם ראש עיריית גבעתיים מחשיב אותו כישראלי. שאלתם אותה? לא, לא, אבל רומן, רומן, בוא נספר לך שרומן, לפני שהוא נסע לקולג' אני ישבתי אותו, ומאוד מאוד מאוד רציתי שיבוא אלינו למכבי. והוא אמר לי, לא, אבי, תראה, וזה, אני צריך לקולג'. אז כבר אז, אני כבר הרבה הרבה שנים, לפני הרבה הרבה שנים רציתי אותו למכבי. ממש לפני חצי עשור. ממש רומן ארוך, בקיצור. כן? אז אני מאוד מאוד שמח, כי הוא באמת ילד מדהים, שעובד קשה. אני חושב שהבמה שהוא מקבל מכל מאמן שהיה פה, והשנה מאוד רק עוזר לו לצמוח ולהתפתח כשחקן. אבי, שאלה אחרונה ונשחרר אותך ככה להמשך האירוע, סיום עונה שלכם. איך אתה רואה את מכבי בשנה הבאה? זאת אומרת, יש פה תהליך שנבנה עם שחקנים שנשארים, איך אתה מהעיניים שלך רואה את מכבי גם ברמת המטרות וגם ברמה הנקודות שצריך לשפר, לשנות כדי לעשות את הקפיצת מדרגה בשנה הבאה? אני חושב שעצם זה שחלק גדול מהקבוצה נשאר, זה כבר סוג של שיפור. זאת אומרת, אנחנו לא מתחילים מאפס. אם הקבוצה התחילה ולקח לה כמה חודשים להתחבר, שנה הבאה אנחנו לא מתחילים מאפס, יש גרעין שנשאר, אנחנו לא סגורים בדיוק על מי ואיך, אבל אנחנו כבר יודעים שיש כמה וכמה שחקנים שהודענו עליהם, ובעיניי זאת כבר התחלה מצוינת, שממנה אפשר לצמוח ולהמשיך לטפס. אני רוצה לעשות עוד כמה התאמות, אנחנו... יש כמה דברים שפגעו בנו השנה, מבחינה סטטיסטית, מבחינה מקצועית, ואנחנו נשב אחר הבאים הקרובים ונחשוב איך אנחנו פותרים את הנקודות האלה ואיך אנחנו הופכים את הקבוצה להיות טובה יותר. בתקווה שנצליח, זה לא תמיד פשוט מצליח, אבל אני מאמין שנעשה את הכי טוב שאפשר כדי באמת להמשיך את התנועה קדימה של מה שקורה כאן. טוב, אני הייתי מאחלת לך חופש נעים, אבל מהיכרותי איתך, אתה היום בערב הוא מתחיל לעבוד. אז היום הוא כבר, בשמונה בבוקר היום הוא כבר התחיל לעבוד, בואי, אתה יודע על האמת. אבי, אפשר לבקש בעונה הבאה משהו יותר רגוע, לא על הבאזר, משהו יותר רגוע. תן, פעם אחת, תן לי להיות שלב. כשזה רגוע אומרים, מה, עוד אליפות. לא, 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 אני לא אומר את זה. רוצים לעשות את זה מה? לא, לא, לא. תקשיב, רז אתמול היה בתנוחה עוברית בהיכל באיזשהו מקום. אני לא אמרתי זה. מה שאמר עליי. טוב, אבי, תודה רבה. זו הזדמנות להגיד גם לכם תודה על העבודה, על הסיכור. אני יודע שגם אתם עושים במלאכה עד השעות הקטנות של הלילה. אז חבר'ה, גם לכם תודה, מגיע על העבודה שלכם מאחורי הקלעים. תודה רבה, אבי. תודה רבה. תודה לכם, חבר'ה, תודה. ביי, ביי. טוב חברים, אז זה היה אבי אבן שאמר דברים מעניינים פה. האמת היא שזה הפתיע אותי שהוא ישב עם רומן לפני אורגון. כן. לפני, זה משהו מדהים, כאילו זה... אגב, זה לדעתי החותמת. זאת אומרת, אנחנו, וכשאני אומר אנחנו, זה כולם, זה עיתונאים, פרשנים, אם זה גם אוהדים, שרואים בסופו של דבר סוג של מוצר מוגמר, זאת אומרת, רואים את החתימה. כן. לא, אף אחד לא באמת מודע, אתה, לגלות שפתאום עוקבים אחרי שחקן, עוד פעם, כשאני עכשיו אומר את זה, זה כזה obvious הרי. נכון. ולעקוב אחרי רומן. שנים, רומן, שנים. בדיוק, שנים, זה 5 שנים עכשיו רומן. ואגב. ולבוא, לדבר איתו ולהבין, זה באמת עבודה. מה שכאילו המאזינים לא רק לא מבינים, רומן סורקין של העונה הנוכחית, וגם של העונה הקודמת, זה לא רומן סורקין שישב איתו אבי אבן לפני 5-6 שנים. זה בחור צנום יותר, זה בחור שהוא פחות. הבן אדם ירד ליגה עם מכבי חיפה. זאת אומרת, זה לא תגידו, תמיד היה דני אבדיה. לא, זה לא הכיוון הזה. ופה הנקודה באמת לזהות השחקנים האלה. זה זיהוי, באמת ש... אני לא רוצה לדבר על זה, אבל... רק בשביל זה שווה החתמה של סקאוט, נכון. בשביל רומן סורקין כזה, אחד. נכון. כי לשים את האצבע על דבר כזה בליגה שלנו שבה מכבי מוגבלת, נגיד זה עוד 1,000 פעם, מבחינת התקציב שלה ומה שיכולה לתת,
זה מאוד מאוד חשוב. זה המהלכים בסוף שבונים את האליפויות. ואני בשבילי, מה שאבי אבן אמר כאן, זה היה אחד, ואני אומר עוד פעם, מעולם הסקאוטינג כאילו שמאוד מאוד קרוב לליבי, לבוא ולהגיד שיש לרומן עוד הרבה לאן לצמוח, תקשיבו, אני לא סתום אמרתי שזו אחת האמות הכי מלחיצות, כי זה יותר, זאת אומרת, זה מגיע מקום של מחמאה כמובן. זה מלחיץ את היריבות. לא, זה כמו בסרט הסל. שלחיץ את אירופה, ולמה אני אומר שלחיץ את אירופה? כי מה שראינו השנה מרומן, אם זה השיפור בעבודת הרגליים, ופתאום, תיאת, אתמול, הבלוק שהוא הלביא שם על ג'יילן הורד, וג'יילן הורד אני מחזיק ממנו, כן. החתמה באמת נדרת של הפועל תל אביב, אני חושב שהוא אנדרייטד בטירוף שם. רומן סורקין, אם הוא נראה ככה עכשיו, ואומרים ומאמינים, ואני גם יכול להבין למה אומרים את זה, שהתקרה של סוד, שהוא אפילו לא קרוב לתקרה שלו, אז תבינו מה הילד הזה, וכן, אני אין לי בעלי. היה לו גם שם את הג'אמפ במאני טיים, הגיע למשחק גדול. במשבצת לא קלה לפגוע ממנה, הוא פגע. ולכן, מה שאני אומר, אם כרגע זה מה שאנחנו רואים מרומן סורקין, ומה שראינו אותו עושה לאורך עונה, גם ביורוליג למוסטף אפל, הוא על כל 218 סנטימטריו. טוב. ולא רק לו, אז התקרה הזו מלחיצה, ורומן סורקין יכול להיות משהו, הוא כבר עכשיו מטורף, אבל הרמה הבאה, זה הולך להיות משהו מפחיד. טוב, אז אנחנו נדבר עוד מקצועית על המשחק הזה, אבל אני כן רוצה להתייחס לאירועים הלא נעימים שלוו כל הסדרה הזאת. מה? היו אירועים לא נעימים? היו, מעט. מצד כל הצדדים, ודווקא היום אני רוצה, אגב, תוך כדי שאנחנו מדברים, טוב, האיגוד, רוצה למתת רדיוס למכבי תל אביב, שני משחקי רדיוס, והרחקת אונואקו, שגם ככה לא יהיה פה בשנה הבאה, אבל לא משנה, לא משנה, יהיה דיון בבית דין על מה שקרה אתמול. מי אמר שהוא לא יהיה, בטוח? אני לא חושב שהוא יישאר בהפועל תל אביב. אולי במקום אחר, אבל אני לא חושב שהוא יישאר פה. יכול להיות שבסוף ההחלפה שלו עמדה בין הפועל תל אביב לאליפות. אני לא... יכול להיות. רצו יפה מאוד בלעדיו, אני אזכיר. בכל מקרה, אני חושבת, אני אתמול גם דיברתי עם דני פדרמן, שדיבר מאוד יפה נגד כל נושא האלימות, ואמר, לא יכול להיות שאנחנו נלך מחר בבוקר לים, וכל מה שקרה ישכח, ונפתח עונה חדשה כאילו כלום. צריך לעצור, צריך לדבר, צריך לקבל החלטות, וצריך להרגיע את הלהבות. אז קודם כל, אני שמחה שמישהו קורא להרגע את הלהבות. היה לי חסר המילים האלה תוך כדי סדרה. שיבוא איזה מבוגר אחראי, לא משנה מאיזה צד, וירגיע את הלהבות. ועכשיו אני אגיד עוד דבר, אם אתם רוצים להרגיע את הלהבות ורוצים באמת לשבת לדבר, מה שקרה אתמול בהיכל מצד אוהדי מכבי תל אביב לא ראוי. יפה שעה אחת קודם אם מכבי תל אביב תתפוס. אחד, האוהד שנתן שם את המכה לאנואקו. כן, בושה. שתיים, זה שעשה שם עם הצעיף לרמי כהן. ותבדוק אם הם מנויים, ואם מנויים לשנה הבאה, תשלול להם את המנוי, כי אוהדים כאלה... אלה קווים אדומים שאנחנו... לא יכולים להיות באחד. אסור להתקרב להם, לגעת בשחקן, לתקוף שחקן, להיות קרוב פיזית לשחקן, לצעוק לו גם באוזן שהוא על הקו, זה מבחינתי קווים אדומים. זה לא מעניין אותי של מי הקבוצה, ומי לא, וזה שזה, יגידו לי עכשיו, אז גם את סופו תקפו, אז כן, גם את סופו תקפו חלאות, וגם פה חלאות. אני אזכיר ש... וזהו, זה דברים שלא... אני מתבייש, באמת. אני ראיתי את התקרית הזאת והתביישתי. זה קרה... לא, לא, שנייה, זה לא בקטע של הזמן, אני פשוט אומר, זה קרה בליטה, שהיו, אם אני זוכר, שני אחים שתקפו את רודי פרננדז. זה לא... מי שזוכר, שנייה, הרחיקו אותם לכל החיים מהמגרשים. אוקיי, אז זה מה שצריך לעשות. אז שנייה, בדיוק. ושוב, אגב, ואני גם אגיד בד ובד, אגב, אז גם בפועל תל אביב קרה את הדבר הזה. יש הבדל בין שחקן לבין אוהד, כמובן שאונואקו לא היה צריך להגיב כמו שהוא הגיב, זה לא קשור. אותו אוהד שעשה את זה, אותם אוהדים שעשו את זה, צריכים להיות מורחקים, זאת בושה. ואם אתם מגנים אלימות מצד אחד, תגנו אותה גם שזה בבית שלכם. אבל having said that, אני לא עוסק ב-what aboutism, אני לא שמעתי, אני ואת פה הנה, וברדה פה מגנים נגיד לזה, כמובן דורשים לשאלה. לא שמעת את זה בצד השני? אני לא שומע בצד השני, את מה ש... וגם, וזה לא אכפת לי, אני לא פה רודף צדיק וגינויים, ופה אני רק אומר שיש במכבי הבנה שהדברים האלה לא יכולים להתבצע, יש בזו גם בושה, אני לא בטוח שיש בהכרה הזאת בצד השני. שנייה, אז תרשו לי להזכיר כאן משהו, כי אני חושב, ותקנו אותי אם אני טועה, שמכבי תל אביב זה המועדון היחיד עד כה בליגה, ששלל ממנויים, שלל מאוהד מנוי.
זה כבר קרה. אני לא מכירה מקרים אחרים, יכול להיות שהיו ואנחנו לא מכירים. היו במכבי תל אביב בוודאות מקרים שאוהד איבד את המנוי שלו. אני לא ראיתי דבר כזה קורה בקבוצות אחרות בליגה. אז ראוי שאם יש לחברה למנוי, שהם לא יגיעו להיכל יותר. ואמר לי פה אופק, כשנכנסנו, שהוא התבאס לראות המשחק, לא בגלל המשחק, כי היה משחק כדורסל אדיר. כן. והייתה סדרת כדורסל, בוא ננתק את כל המסביב שנייה, אדירה. וגם בין השחקנים אין ביף. ראיתם אתמול את שחקני מכבי מוחאים כפיים ונותנים כבוד לשחקני הפועל כמו שצריך, שהם הלכו לקחת את המדליות שלהם. קולסון אמר, זה חברים שלנו, חושבים איתם בים יום אחרי. לא, האוהדים חייבים להבין, יש כבוד. אגב, האוהדים אתמול, אם אתם שואלים אותי, התקרית הזו שהייתה עם רמי כהן, הדליקה בסופו של דבר, היא הדליקה את הקאמבק. אם הדבר הזה לא קורה... רק זה, רק זה. מכבי היו 20 שניות מלסגור את המשחק ב-20 או 25 הפרש. אם התקרית הזאת לא קורית, אז כל הגלגול של הסיום בכלל לא מגיע לשם. מה שאני מתכוון כזה, שאני אמרתי ללי בפרק הקודם, שאני קבעתי, וזה נמצא... שברבע השלישי... שברבע השלישי נדע לאן זה הולך. יפה, ומי אמר שזה ייגמר צמוד? מי אמר, שנייה, ומי אמר שהייתי את הקריט שתביא קאמבק? מה שמראה שאיך האוהדים יכולים לעשות נזק מקצועי. האוהדים האלה שעשו את הבלגן מאחורי הספסל, מה זה פגעו? עצרו מומנטום של לגמור את המשחק ב-25? עזוב שהם פגעו במכבי, פגעו לך בלב. ממש. פגעו לך בלב. זה כבר תביעת נזיקין תוגש בהתאם. ואני יודע שזה פודקאסט מכבי, אבל אני לא יכול שלא להזכיר את הארל וויליאמס שהיה באיטליה. לא, לא. אז אני באה ואומרת, חבר'ה, הייתה פה סדרת כדורסל טובה, אמוציונלית, מקצועית, באמת, קרב על הפרקט. בואו נשים את כל נרגיע את הלהבות וננסה להתעסק רק בכדורסל. עכשיו, אני לדבר על לורנצו ובו... לא, לא, אני רוצה כאילו לתת לכם פה איזה משהו. הרגע של הערב. הוא, רק אחד? לא, אני רוצה לשאול אתכם. אוקיי. שכניק, אני אתחיל איתך. מה הרגע של הערב? של הערב אתמול? כן. ללא ספק, נחלק את זה לשניים. השלשה של בולדווין, מצד אחד אחרי האסיסט של לורנצו, שגם, אגב, אני חייב להסביר או להגיד, זה אסיסט גאוני. לחלק את הדבר הזה ולראות בחצי עין אותו מאחורי, במאני של המאני טיים, בקור רוח כזה, זה פשוט לורנצו בראון בסיאו, ממש בסיאו. זה לרמת הסקוטי דורסי ב-2019 מול אולימפיאקוס? כן, כן. זה היה אסיסט אדיר. זה לרמת מייקל ג'ורדן רואה את סטיב קר, או את פקסון אם אתה רוצה. אחד הנאומים משירת הריקוד האחרון הכי גדולים של סטיב קר, שהוא בא ואומר, אמרתי למייק, אמר לו, נוח לי, אני... רק שבולדווין הוא לא סטיב קר או פקסון, ומצד שני, באופן סמלי, השלשה של מר, אהבה לא נכשלת גינת, במאני של המאני טיים, חופשי כמעט לחלוטין, עם החלטה לא מובנת של האס של הפועל תל אביב, להוציא את הכדור ולא פשוט לגמור את הלאפ ולסבך את המשחק. אז זה בעצם רגע אחד, אבל זה שני חצאים של אותו רגע. אז אני חייב לשאול אותך שאלה, אתה כאן הרמת לי, זה מטריד מה שקרה כאן. כן. כי הוא רגע לפני מטיף נגד אלימות, והנה עכשיו הוא בחר באלימות. לא, הוא לא בחר באלימות, הוא לא בחר. הוא נתן פה... הוא נתן, לא, סבבה, אני הבנתי את הקיצה. מי ש... כן. הוא הקץ, כמו שראש עיריית גבעתיים הקץ. לא, נכון, אם ירושה לי, אז השנייה אני אצא מהמקצועי, רגע, אני אסביר. מה זה ירושה? הם חייבים להבין, יש איזה נרטיב שמנסים לקבע בהפועל תל אביב כבר הרבה שנים, של רק הפועל זה מרגש. עכשיו, נכון, הפועל זה מרגש, אתכם זה מרגש. מכבי מרגשת אותנו, ונס ציונה מרגשת אותו, הנס ציונה, וירושלים את הפועל ירושלים. לא המצאתם שום דבר. סליחה. הריגוש, רגע, הריגוש זה לא מודופל שלכם. אתם לא אוהבים את הקבוצה שלכם יותר מברדה שאוהב קבוצה שלו, או עד קריית שמונה שאוהב קריית שמונה. לא. ואהבה, יש לכולם אהבה לקבוצה שלהם. אל תיקחו מונופול על האהבה, אל תיקחו את הנרטיב של הפועל, זה לא מרגש. ואם אתם כבר רוצים לדעת מי הלך על הקמפיין הזה ראשון, זה גם לא אתם, זה אדי גורדון אם יש בי אהבה והיא תנצח, זאת אומרת זה הפועל ירושלים, אי רחבה, אז אל תבלבלו את השכל, אתם קבוצה טובה, אתם מועדון טוב, אפילו גדול במונחי הכדורסל הישראלי, אבל אתם לא לבד, אתם עוד אוהדים מרגשים שאוהדים את הקבוצה המרגשת שלכם, כמו אלה שיושבים ביד אליהו ומתרגשים מהקבוצה שלהם, וזה בסדר. זה הכל. אתה רוצה להגיד לי שאתה לא התרגשת אתמול כשהם החטיאו את השלשה? ברור שהתרגשת. אז מה אתה אומר שהיא לא מרגשת אותך? נו בחייך. היא מרגשת, אבל זה לא רק הפועל תל אביב מרגשת. אנחנו מבינים מה אתה אומר. אוקיי, ברדה, מה הרגע של הערב שלך?
האמת היא שמהטיפ-אוף, הרגע שלי זה לורנזו בראון, מסיבה מאוד פשוטה. לורנזו חטף, מה זה אש, אחרי המשחק השני. הוא לא מגיע, והוא צ'וקר, והוא פה, והוא שם, והוא הגיע למעמדי גמר, והוא לא הצליח, והוא לא הוביל את מכבי לתואר, אז תרשו לי רגע להזכיר לכם איזה משהו קטנטן כזה, כן? במקרה ושכחתם. לורנזו בראון, ביחד עם בואו קרוז, הידוע בכינויו ווילי הרמן גומז, סליחה, לא ווילי, חואנצ'ו, הביאו ביחד את היורו בסקט לספרד. לורנזו בראון, שעליו אתם ניסיתם לטעון, שלא הגיע לגביע המדינה, נזכיר שהוא חזר מפציעה רגע לפני. אוקיי? ומי שלא מבין מה המשמעות של מה זה לחזור מפציעה רגע לפני, אני יכול, תבואו, תדברו איתי אחר כך, אני אתן לכם טונות של רפרנסים. כי אני יכול לתת מספיק כאלה שימלאו יותר מפרק אחד שלהם בפודקאסט הזה. וזה שהוא לא הגיע למשחק אחד, אז תנו לי ככה מה שנקרא. לדבר על המשחק השני שהוא לא הגיע? לא, מי הגיע? בדיוק. מה זה? להפיל עליו את התיק של השני? תודה רבה לך. תודה רבה לך. ולמה אני אומר את זה? כי א' זה לא היה רכו. אף אחד לא הגיע למשחק השני. ואתמול, מה שנקרא, when push came to shove, כשזה הפך לדחיפה שממש, לורנזו בראון הגיע לשם, ובגדול כמו איזה בדס, אתם יודעים מה? והבין מכבי תל אביב, וגם אם הוא החטיא איזה זריקה אחת מהקו העונשין, כשהגיע מני טיים, כשהיה צריך את הקרח בברידים, עשה שם השתיים משתיים כמו גדול. ובולדווין, למה אני לא מדבר ככה על בולדווין? כי בולדווין, כולם ידעו, כולם ציפו, הבן אדם הזה, זה מכונה, מכונה, שאי אפשר לעצור אותה. אני לא ראיתי דבר כזה. היכולת של, רוב השחקנים יודעים לייצר לעצמם את הריווח. הוא לא חייב את הריווח הזה. הוא פשוט יעלה, הרמה האתלטית שלו, הרמת, זה משהו שהוא כאילו, גם האומץ, האומץ, התעוזה, הוא לא, הוא גבר. מה אתה עושה באירופה כאילו? באמת? לא, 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 את שואל את זה חזק מדי. לא צריך להיזהר פה. אבל רגע, בהקשר של בולדווין, צריך לתת פה את כל הרספקט לקטש. כי קשה היה מאוד לחבר בין האגואים האלה. ובין שני סופרסטרים כאלה, לפעמים יש מתח, ולפעמים יש קרבות ככה של, אמרנו, של אגו, והיכולת של קטש לחבר אותם על אותו תדר, ולתת להם את חופש הפעולה, ולתת להם את ההרגשה שהם יכולים לעשות השטויות, אבל הוא יסמוך עליהם, ושהם צריכים להיות ביחד, זה הכל עליו, וזה צריך להגיד, קטש, יש פה משמעות גדולה להצלחה של שניהם. אז אני רוצה לקחת את מה שהוא אמר כאן, ולהוסיף על זה, כי לקטש לא רק שמגיע לו הקרדיט על בולדווין, ועל שיתוף פעולה עם לורנזו בראון. קטש מגיע לו קרדיט ענק, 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 כי אחרי המשחק השני, בואו ושאלו אותו באמת על לורנזו בראון. לבוא ולהגיד, כאילו, לתת לו את הגב הכי מלא רגע לפני, המשחק הכי מכריע של העונה, רגע אחרי דבוסה כזו בדרבי, ואתם יודעים מה? קודם כל, היה אפשר לראות שבתחילת המשחק אתמול, הוא נוצא לו את הכדור. הוא אמר לו, קח את הכדור, בוא תייצר לעצמך את הביטחון, לך לסל, תזרוק, זה אצלך עכשיו. למה? הוא ידע שבולדווין לא צריך את זה. בולדווין, שלוש, ארבע תקפות, הוא ייקח את הכדור וזה ייכנס לו. הוא לא צריך לבנות את הביטחון. ולורנזו כן צריך לבנות את הביטחון בתחילת המשחק ברמת הקליעה, לא ברמת הניהול משחק, ברמת הקליעה, והוא נתן לו את הכדור והוא האמין בו, הוא אמר זה שלך. ואגב, אמרת החיבור הזה ביניהם, חברים מדהימים. כן, וואו, ממש. אתה רואה אותם, הם מחוברים אחד לשני. אתמול בולדווין קיבל את ה-MVP, ומה לורנזו עושה באותו רגע? לא מוכל לו כפה, לורנזו פשוט מרים כאילו, תרימו לו, תרימו לו. כן. שזה דבר שהוא מדהים. עכשיו, קאטה, שנו לי רגע להזכיר משהו. מי שלא שם לב, אתמול, בפעם הראשונה, מאז שהוא עזב את מכבי תל אביב כשחקן, עודד קאטה נכנס למסעדת 206, לחגוג תואר אליפות עם מכבי תל אביב. נכון. ותרשו לי, כי אני רוצה להגיד על עודד עוד איזה משהו קטן. אתמול יצא לי ככה... שזה בעצם משנת... סוף שנות ה-90. משהו כזה, כן. אז מעבר לאוכל הטעים שכולם סעדו שם, רגע לפני שזה קרה, בעוד דורון פרקינס ממתין ככה לאוכל שלו, ולמזלי הצלחתי ככה לתפוס אותו לאיזה דקה וחצי, אני בא ואני שואל אותו על העונה, על רגעים מיוחדים, ואז הוא בא ואומר שאחד הרגעים שהגדירו את העונה, רגע ממש חשוב, היה למעשה הרגע שבו יצאו הפרסומים על כך שמעמדו של קאטה שיתערער ושיכולים להחליף אותו. ושימו למה הוא מספר. הוא בא ואומר שהם לא הסתתרו מאחורי זה, השחקנים ידעו, כולם ידעו, והוא בא בגישה של חבר'ה, כן, אני לא דואג למעמד שלי, אני סומך עליכם, והשחקנים שידעו שהוא סומך עליהם והוא נותן להם את הגב שלו,
החזירו לו בתמורה. אגב, ואתמול ראו איך הם נלחמו בשבילו, יופי יופי ועודד, כל הכבוד לך. ראו ששחקנים מאוד מחוברים לעודד, כל השנה, גם אתמול, אבל כל השנה. הרגע של הערב שלי, זה דווקא סוף המשחק, והנפה, ולא בגלל שזה רגע הנפה, אלא בגלל מי שג'ון די קורא לו, לוקח אותו ביחד איתו, שזה מצד אחד גיא פניני, שאנחנו יודעים מה הוא תרם למכבי, ומה, אני חושבת שמהות ההבאה שלו למכבי תל אביב, זה קצת כאילו יוריד ממנו, אבל זה מסתכם בסדרה הזאת. זאת אומרת, הביאו אותו למכבי תל אביב בשביל המכביזם הזה, החיבור של השחקנים. ראינו אותו אתמול יושב, והוא כמו אבא לשחקנים. ולחבר את הישראלים, ולחבר את הזרים, ולהוריד להם את מה זה המונח הזה מכביזם, מה זה לנצח בדרבי, מה זה לחבר חדר הלבשה, והגיע לו, כי הוא הרבה דקות לא קיבל בסדרה הזאת. הוא היה יקבל תפקיד מקצועי. הוצע לו תפקיד בצוות המקצועי, הוא צריך לקבל את ההחלטה מה הוא עושה, זאת אומרת מראש, שגיא חתם בפני שנה, דובר על שנת משחק, ואז מעבר לצוות המקצועי, הוא החליט בתקופה האחרונה שהוא רוצה כן להמשיך לשחק, אבל הוא לא החליט סופית. מכבי כן רוצה אותו בצוות המקצועי, אבל היא גם אומרת, אם אתה מחליט שאתה שחק, אתה איתנו, ואם לא, אתה גם, יש לך מקום בצוות המקצועי. אתה איתנו, בצוות המקצועי. אתה איתנו ואתה איתנו. אז כרגע הוא צריך לקבל את ההחלטה, זה כמה ימים, והוא יקבל את ההחלטה מה הוא עושה. ווין ווין. חבר'ה, אפשר להסכים. רגע, אבל רגע, לא סיימתי. כי חוץ מפניני, עוד מי שג'ון די לוקח אותו, וזה הרגע מרגש. על זה אני רציתי גם. זה רגע פנן. הגיבור שלו שרים מספיק בשפחו על מה שהוא עושה ב... אתה יודע, בסוף המשחק, השחקנים הרימו אותו ואמרו שזה בשבילו, ואני חושבת שאין דמות מקצועית, שחקנים, מאמנים, אנשי הנהלה, שלא אוהבת את רב גפנן ברמה האישית. כולם מאוד מאוד מחוברים אליו, לאו דווקא במכבי. בעולם הכדורסל, אגב, לא רק בכדורסל גברים, גם בכדורסל נשים, אני יודעת את זה. גם כדורגלנים. הוא עובד עם אליצור רמלה, גם כדורגלנים, הוא עובד באופן אישי עם כדורגלנים, הוא עובד באופן אישי עם דני אבקר. יונתן כהן, אליצור רמלה, אפרופו הקבוצה של. אז, ומאוד מאוד אוהבים אותו, כי רגע פנן הוא בן אדם של לב ונשמה, והוא נותן את כל כולו לאותו בן אדם. לא, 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 לב ונשמה יש רק בהפועל תל אביב. מכבי זה גרמנים, מכונות, קרים, אין רגשות פה. חייבת ל... אגב, מישהו ממכבי אמר לי, שאם הם חשבו שהם יקראו לנו נאצים, והם יתקבלו כאן בפרחים... אז אני חוזרת רגע לנקודה. זה ברור, אבל מה מצפים? ואני ציפיתי אגב שבאמת ג'ון די ייקח את פניני, ובא לי בהפתעה הסיפור הזה של רגע פנן, וזה היה מאוד מאוד מרגש, כי באמת מגיע לו אחרי מה שהוא עבר, אני לא מאחלת לאף אחד שאיבד קרוב משפחה, לעבור דברים, את הדברים שהוא עובר, בכל פעם שהוא מגיע לדרייבין, ומבחינתי... אין סיבה, מה זה קשור למשחק? מה זה קשור לכדורסל? זה לא קשור, ועצם העובדה שהוא שם, והוא בוחר להגיע, והוא מגיע למקום העבודה שלו, צריך להגיד, והוא מכיל את זה, ואני לא מכירה הרבה אנשים שהיו מכילים את מה שהוא עובר. זה תעצומות נפש. זה מדהים. והגיע לו הענפה הזאת ביחד עם ג'ון די. רגב, אתה איש קסם, מגיע לך התואר הזה. אני אישית, אני יודע שליוויתי את המשפחה עוד לפני ואחרי בשיחות וברעיונות. אני יודע עד כמה קשה לו, ואני יודע מה זה היה אבא בשבילו, אבא מוני, זיכרונו לברכה. ולאבד אותו ככה, ולבוא ולשמוע את הכללות הנוראיות האלה, ולראות את התנועות עם החבלים. אני רוצה לבכות רק שאני אומר את זה, באמת, זה כל כך מקומם, זה לא קשור לכדורסל, זה לא קשור לספורט, לניצחון. איך מישהו יכול להראות חבל תלייה לבן של מי? באמת, מה עובר לכם בראש? עכשיו, יש, אני אומר עוד פעם, זה לא כל הקהל, אבל, וזה גם לא רוב הקהל של הפועל תל אביב, שיש לו קהל גדול, אבל יש אווירה של בחלק, של נרמול הדברים האלה. ואם זה לא יוצא מההנהלה שמגנה שוב ושוב, או מגנה בכאילו, אז איך זה ייפסק, באמת, איך? זה קצת... למה שזה ייפסק? ואם אין עונשים מטעם מאיגוד הכדורסל או המנהלת או וואטאבר, או אם יש, אין חינוך נגד, ואני אומר עוד פעם, ילדים,
יכולים לעשות שטויות, והילדים שעשו את זה בטוח מצטערים והצטערו על זה. אבל זה לא הספציפית, לא הייתי הולך לילדים, הייתי הולך לאווירה שמנרמלת את זה. כמו אגב ולהבדיל, ואני חוזר לצד השני, גם תואם המחבל, די, נמאס, מספיק, זה מביש אותי, זה גורם לי לא לרצות להיות באולם ששרים את זה, באמת. אבל לחזור שוב, רגב, זה מגיע לך האליפות הזאת, ופשוט תהיה חזק, וזה קשה, אבל תתעלם, אתה מעבר לזה, ואם כבר קצת, אני חושב שהפועל בסוף נפגעה מזה, כי במקום שידברו על הניצחון המדהים שלהם במשחק השני, נכון. דיברו על התמונות נגד רגב פנן, אז מה יצא לכם מזה? נכון, אתה צודק, לגמרי. טוב, חבר'ה, אז הייתה פה חתיכת עונה, מה הלאה? שכניק, האם מכבי יכולה לבוא ולהגיד, שנה הבאה אנחנו מכוונים לפיינל פור? קודם כל כן. היינו, אני אומר היינו, כי אני חלק, מרגיש חלק מהדבר הזה כל כך הרבה שנים. לדעתי, שני משחקי מנוחה של לורנצו בראון מהפיינל פור. זאת אומרת, אם לורנצו לא מגיע למשחק החמישי במונקו, כמו שאריאל מקדונלד הגיע בלי כפות רגליים לגמר נגד פנאתינייקוס במתנס של סלוניקי בשנת 2000, אנחנו עולים, מכבי עולה לפיינל פור. זה היה לדעתי מרחק שני משחקי מנוחה. ולכן, ושאלתי את ברדה קודם, תגיד מה קורה עם בלט, הדבר הזה מאוד חשוב. ההחתמה של רכז ישראלי טוב, זה מפתח להגעה לפיינל פור. אגב, אני חושב שתמיר בלט, באמת... כדי להוריד את העומס הזה. ואמרתי את זה לא אחת, כי פעם... אני חושב שזה היה איתך אפילו, שבאת ואמרת לי, כן, אבל תמיד יהיה את הסימן שאלה, כי אבא דיוויד נמצא, ואני באתי ואמרתי, שאלתי שאלה מאוד פשוטה, האם תמיר עד עכשיו עשה לעצמו שם בזכות עצמו? לגמרי. התשובה לכאן היא כן, חד משמעית. האם תמיר משחק באמת כדורסל נהדר, יודע לקלוע משלוש, מדהים, ויודע למסור, ויודע... ברדה, השאלה היא מאוד פשוטה. האם תמיר ראוי להגיע למכבי תל אביב? התשובה שלי, במילה אחת, בטח. כן, שתי מילים, חד משמעית. יפה. אין כאן מבחינתי... אני גם אומר תמיר ולא בלט. ראוי לגמרי, כי גם קוראים לו תמיר כהן, או תמיר לוי, או תמיר שכניק, חייבים לסגור איתו. קוראים לו תמיר שכניק, כן? חייבים לסגור איתו מהר. איפה זה עומד, ברדה? יש שיחות. יש שיחות. זה מפתח, כדי להוריד את העומס מלורנצו בליגה זה חוק. לא רק בליגה, גם תמיר הראה שהוא יותר מסוגל להיות ביורליג לעשות דברים נהדרים. אין כאן מה... ברור. נכון. הוא יכול לתת 10 דקות מנוחה ללורנצו בראון למשחק בכיף יורליג. מעבר לזה, יש הרבה חוסר בהירות, גם בגלל מתווה הזרים. בעיקר מתווה הזרים. וזה לא רק אגב למכבי תל אביב, אבל לפני כן אני חושב שהמטרה של מכבי לעונה הבאה, לפני פיינל פור, צריכה לסמן לעצמה יתרון ביתיות בפלייאוף, כסוג של מטרת ביניים כזו. היא לא חובה, אבל בגלל שאתה תמיד עושה צעד אחד קטן קדימה בכל פעם, ברור שאתה תרצה לעשות פיינל פור. אבל מה שנקרא, פעם אחרונה שאני מזכיר לעונה הזאת, 19-20, מכבי לא הייתה רחוקה מיתרון ביתיות באותה עונה. היא הייתה אפילו בדרך לשם, 10 הפרש על צסקה באחד, מי שזוכר, לא כזה דבר שהיה קל לשבור מול אותה קבוצה. עכשיו לגבי העניין של... בסוף ראינו שכשאתם מגיעים למשחק חמישי בחוץ, זה לא משתנה, התמונה לא משתנה. או משחק חמישי בחוץ, או משחק שלישי פה. אותו דבר, יתרון ביתיות זה משמעותי. בטח לקבוצה כמו מכבי תל אביב שיש לה היכל מאוד מאוד ביתי. ולגבי המתווה זרים, אני החלפתי כאן. כן. אני חושב שלמכבי תל אביב, אפילו לא חושב בטוח, שלמכבי תל אביב, הפועל תל אביב, כן? הפועל ירושלים, הפועל חולון, שהן ארבע הקבוצות המובילות במפעלים האירופאים, כן. הקבוצות הישראליות כמובן, ואת יודעת מה, גם בני הרצליה, שהייתה לעונה, עונת בכורה באמת טובה, כל הקבוצות האלו, יש להם, אני חושב שיש להם אינטרס משותף הפעם. שמה? מבחינת המתווה של הזרים. כי אנחנו רואים את ההבדלים, עד כמה הם תאומיים כרגע. עד כמה שאני אוהב את השחקן הישראלי, ואני מאוד אוהב את השחקן הישראלי, אני מאוד אהבתי את עודד קטש, את דורון שפר, גם של הפועל ירושלים, גם של מכבי תל אביב. שנייה. מוטי ארואסטי ו... עדי גורדון, אוקיי? עדי גורדון כמו... שחקן פאפי טורג'מן, אוקיי? שחקנים ישראלים שהיו מדהימים, שמבחינתי הם הגלדיאטורים. כן, עוד פעם, כי אני גם נולדתי באיזה שנה, אז לגיטימי שהחיבור שלי מבחינת השמות הישראלים האלו יהיה הרבה יותר... יהיה הרבה יותר קרוב לשמות האלו. הדורות שלפניי מן הסתם אהבו שמות אחרים, אבל זה לא העניין. הנקודה שלי כאן היא שהתחושה הרווחת היא ש... זאת אומרת, יש לנו שחקנים ישראלים שהם טובים, אבל מבחינת הכמות וברמת היכולת שלהם להיות דומיננטים
כמו שצריך, משהו לתחושתי, להרגשתי, מתפספס באיזשהו מקום. אוקיי? כן, אבל אם כבר דיברת על מתווה הזרים, אז השאלה הכי גדולה זה פויטרס, כמובן. רז, רגע. כי אני לא חושב, לצערי, שכרגע יש מספיק שחקנים ישראלים ל-13 קבוצות בליגת העל, יהיו הסיבות אשר יהיו. אני לא חושב שיש מספיק. אמיתי. וראינו את זה בעיקר דרך מאמנים זרים, האמת היא, מה החשיבות האמיתית של ליבה מקומית במפעלים אירופאים, ולכן, לפחות לדווח הקרוב יותר, לפחות לדווח הקרוב יותר, צריך כרגע יותר זרים, ואני אומר שוב, למכבי תל אביב, הפועל תל אביב, הפועל ירושלים, על אף כל חילוקי הדעות לאורך השנים, תקרא לזה האהבה המיוחדת בין המועדונים, יש הפעם אינטרס משותף. אם ירושלים רוצה ללכת שלב אחד יותר קדימה, זאת אומרת, לעשות עוד צעד אחד נוסף, אם הפועל תל אביב רוצה לעשות גם איזשהו צעד אחד נוסף או שניים, הפועל חולון, מכבי תל אביב, לפחות כרגע, לפחות לעת עתה, כן, עד שנצליח לפתח בצורה ברת קיימה, כמה שנים קדימה, עוד כמה כישרונות, ומה שנקרא, אני רוצה שהם יהיו טובים, לא עד כדי כך טובים שאין בי יחטפו לנו אותם, כמו שקרה עם דק. כמה זרים בעצם, כמה מה זה אומר המתווה הזה? אני מבחינתי, אם באמת זה אומר, קודם כל יכול שגם המתווה שהיה השנה יישאר. זה לא מן הנמנע. אז בוא נדבר תכלס. יותר, בוא נדבר, אז מכבי תל אביב, ברור שהקו כל עוד יש לך ים הדר, שנייה, כל עוד יש לך ים הדר בפרטיזן, כל עוד יש לך יובל זוסמן ותמיר בלטים באלבה, וגבי צ'צ'שווילי בבמברג, ואני עכשיו מדבר על דקות משחק, או איך הם משחקים, או מה היכולת. אם אנחנו כרגע מייצאים ליגות אירופאיות, אוקיי? שחקנים ישראלים, אז כרגע לפחות, עד אשר לא נוכל להחזיק אותם כאן בליגה, לשכנע אותם לבוא לכאן, אני באמת אומר, צריך להגדיל את מכסת הזרים כרגע, אני יודע שאני כנראה... אבל זה דיון כן עם המנהל, בוא נדבר תכלס על מכבי תל אביב, פויטרס צריך להישאר או לא? אני אמרתי, אני מדי וואן אמרתי שלדעתי כן, פויטרס צריך להישאר, אבל זה תלוי בדיוק. אחרי הפלייאוף המאכזב? אני לא, עוד פעם, אתה יודע, אני באמת לא חושב שזה הוגן לבוא ולהגיד שהוא כזה אכזבה. אני חושבת שקצת... מצטער, אבל זה... שכניק, אני חושבת שקצת... אני חושב שהוא פישל ב... שקצת נכנס... אני מבין שהוא שחר פציעה, וכולי, אני לא מזלזל בזה, אבל... אני חושבת שקצת נכנסים בו יותר מדי, כי זה שחקן שנפצע במחזור הראשון, משך פציעה, שיחק עם פציעה בשביל הקבוצה, יצא לניתוח, לא שיחק 4.5 חודשים, חזר בדיוק למניטיים של העונה, שהוא חווה פריסיזן. שמנטלית ופיזית גם, הוא לא שם. אבל מה שהדאיג אותי... זה שהוא ירער את הכימיה הטובה. הוא לא ירער את הכימיה. כן, כן. הוא לא ירער את הכימיה. לא בגללו. לא אמרתי שבגללו. לא, לא בגללו. לא, הקבוצה התרגלה למשהו. נכון, הייתה רוטציה. ונגיד, לא בטוח שזה שהוא שותף בסדרה נגד מונקו, עזר למכבי תל אביב. קודם כל, אם איך שני בו נראה בסדרה מול מונקו, בחלק מהמשחקים, היה צריך, ואתה יודע מה יותר מזה. טוב, אבל אין ברירה. שאלה היא לעונה הבאה, שכבר יש ברירה. רגע, שנייה. ואם איך שני בו ופויטרס נראו במשחק 5, היה מקום גם לתת לסורקין. בוא נעשה סדר, שנייה. פויטרס, אם הוא שיח יעמוד על חוזה של 1.1 מיליון, לכן... מכבי לא תשאיר אותו בחוזה הזה. אוקיי? אולי בנמוך יותר, כמו שכתב. אולי בנמוך יותר, אבל במצב העניינים הנוכחי, הוא לא ישאר. עכשיו, אני לא חושבת שיש קבוצה באירופה שתשלם לו את הסכום הזה, אחרי העונה הזאת והפציעה. אז אולי כן, לא יודעת. בקיצור, אני לא חושבת שהוא יישאר. עכשיו השאלה, אתה יודע, מי כן? מכבי רוצה להתקדם, היא חייבת שיפור בקו הקדמי. נכון. כולנו מסכימים על זה, כי הקו האחורי אין מה לשפר. אז לכן העניין של המדווק, אם אתה רוצה יורוליג, תואר יורוליג, צריך אחד, כמו שאוטלו אנטר היה בסיו, בסנטר, אוקיי? אוטלו אנטר בסיו. תראה, העניין הוא שמכבי... הבאת אותו, מה אתה רוצה? בסדר, לא, שנייה. זה למה אתה אומר לי כזה? לא, אני אגיד לך למה, כי אתה כרגע, אתה לא צריך עוד איזשהו, עוד שחקן שהסקילסט שלו כולל אתלטיות, כולל יכולות א' ב' וג', אתה צריך כרגע להוסיף ורסטיליות לקבוצה. וזה אני חושב שהדבר שמכבי מתחבטים איתו יותר מכל. מי החתיכה הזו שתשלים את הפאזל באופן מושלם? יתרה מכך, קודם כל פרסמנו על השם של מת קוסטלו, שכמובן שמכבי רוצה אותו, כמובן שיש שם בעיה עוד זה. קוסטלו זה שם מעולה לכותרות, כבר אני אוהב. שם של זמר. אלוויס קוסטלו, אבוט וקוסטלו. שם קוד אלוויס. אז בוא נדבר על אלוויס לפני שנעזוב את הבניין, במילים אחרות נסיים את הפרק הזה. מעבר, זאת אומרת, מכבי צריכה להוסיף בראש ובראש. אתה מכיר את קוסטלו טוב? תשמע, שחקן, שחקן.
האם הוא בחינת אגו יודע שהוא בא לקבוצה שיש בה שני סופרסטארים שהוא צריך לעשות בעבודה שחורה ולא להיות הסקורר? קודם כל, שנייה, יש לו יכולות. יש לו יכולות לעשות גם וגם. אין, אני שואל, ברור לי. הוא יכול להיות סקורר. אני באמת חושב שמעבר לסיפור עם קוסטלו, על זה בדיוק דיברתי כשאמרתי, כשכתבתי על המתווה של הזרים, שהוא יגבה המון. למה? כי התוכנית המקורית, מה הייתה? הם אמרו, מכבי אמרו, בנוסף לג'רל מרטין, לא במקום, בנוסף אליו, רוצים להביא עוד שחקן שהוא 4-5-5-4 כזה, שיכול גם לקלוע מבחוץ, יכול לעשות גם וגם וגם וגם, ומעבר לשמות שפרסמנו כאן, שהיו ברשימות, כמו פטר, כמו, וואי, יש כל כך הרבה, אגב, ניקולה אתמול פתאום זורק לנו, וויצ'יץ' כל שנה במסע ומתן, עם 50-70 שחקנים, רק כדי לנתח את המצב של השוק, להבין תנועות, זה משהו מדהים. אבל אני אומר שוב, לכן המתווה של הזרים, כל כך רלוונטי, כיצד יבוצעו השינויים, ובאיזה עמדות. זה מאוד מאוד חשוב הדבר הזה, וזה ישפיע. כי שוב, בתכנון המקורי, ג'רל, סתם צורך העניין, שלא היה טוב סורקין, בסדרה. עם סורקין, אגב, ג'רל, הוא לא היה טוב. אתה יכול להגיד את זה, אבל עוד פעם, אתה מדבר על עוד שחקן שהחמיץ 18 ימים בגלל פציעה. אני יודעת שאתה מאוד בתי. לא, תירוצים יש, הכל בסדר, הקלות. אני יודעת שאתה מאוד בתי מרטין, אני לא חושבת. זה לא נקרא תירוץ. זה עובדה בשטח. עובדה בשטח, שחקן נפצע, החמיץ משחקים. אני יודעת שאתה מאוד טי מרטין. היו צריכים להלביש את איליארד. הוא היה צריך לעשות את זה. לא, איליארד לא הולבש כי הוא הבין שהוא סיים את חלקו במכבי תל אביב, אז הוא... למרות שעוד חמד, ראיתם מה שווה ניסיון. באמת אני אומר, מבחינה, זה אחד הפספוסים של העונה. אני חושבת שמרטין, יש בעיה. אין לי ספק שהוא יותר טוב בעונה הבאה. אבל יש בעיה שם ברכות, בחוסר אגרסיביות, אבל אמרת משפט מפתח באמת, שיכול להיות ששווה היה לשלם עליו שנה ראשונה במכבי, את המחיר הזה, ביורוליג, כדי לקבל שחקן יותר שלם בשנה. כי זה מסוג השחקנים ש... יכול להיות. אם מכבי תשחרר... לגבי פויטר זה משל אני לא בטוח, לגבי מרטין אני... זה מסוג השחקנים שאם מכבי תשחרר הוא ילך לקבוצה אחרת ביורוליג ויהיה טוב מאוד. יהיה מדהים. אבל מה שקרה עם נייט וולטרס, נייט וולטרס שנפצע, נכון, נפצע אצלנו, נייט וולטרס לא יש הבדל, כי נייט וולטרס הגיע למכבי תל אביב, קרה אז עם קריס ג'ונס, נו, לא, עוד פעם, אתה יכול להגיד קריס ג'ונס, ואתה יכול להגיד קינן, לא יפה להגיד קרה עם קינן, נסכן, שיחלים זה, החלמה מהירה, אבל עם מרטין הסיפור הוא שונה, כי בדומה להיליארד, נשארה עדיין התחושה שהיה אפשר להוציא ממנו יותר, את מדברת על רכות לפעמים, לפעמים גם יש לו את האובר אגרסיביות. זה שחקן שהוא צריך... היה לו דנק מפלצטין, נזכיר במשחק הראשון, שהוא הראה מה... הוא שחקן מאוד חזק. הוא מאוד חזק לרמה ש... אז למה אתה לא משתמש בזה כל הזמן? תשאלי, זה את יודעת את מי צריכה לשאול. אוקיי. את יודעת מצוין את מי צריכה לשאול. אני אישית, עוד פעם אני אומר, האם בסדרה מול מונקו ראינו עד כמה הוא ירוק, במונחים של כמה הוא חסר ביטחון וניסיון בפלי אוף יורוליג? גם אתמול אגב. חד משמעית. חסר ביטחון, קטה שוריד אותו. הוריד אותו לגמרי, כן. ואגב, פויטרס, הוא החזיר אותו, ופויטרס עשה דברים לא רואים בכלל במחצית השנייה. נכון. ועוד פעם, זה שאלות פילוסופיות שכדורסל מבחינת הצוות המקצועי של מכבי תל אביב. מה אנחנו מעדיפים? מה אנחנו צריכים? אם זה... בסופו לא יכול להתווכח עם... איזה מזל שאנחנו לא צריכים לקבל את ההחלטות, בסופו של דבר. אני לא מסוגל לראות את המשחק, אז אני יכול לבוא בביקורת. טוב, חברים, זמננו תם בגדול. רגע, אז מה, אלביס עזב את הבניין? בקרוב. הייתי חייב. אבל זמננו תם, ונגמרה העונה. זה כזה, גם היה פרק סיכום עונה, בצורה מסוימת. אנחנו ננסה לעשות לכם עוד פוד אחד מעניין ואחר. אבל קודם כל היה כיף להיות פה, לדבר, זה שהקשבתם לנו כמובן, אני יכולה להגיד באופן אישי עליי, שזה החזיר לי את הכיף של הכדורסל של פרקים עבד, אז תודה, אז תודה גם לכם, והיה כיף, תענוג. חבל שגם הכיף הזה לא יכול להישמר גם במגרשים, גם מהכדורסל וגם, כי זה אפשרי, זה היה פעם. זה היה פעם וזה צריך לחזור, ואני כמו שכל ה... נוגעים במלאכה, יעשו הכל כדי שזה יחזור. אז אני רוצה לומר תודה, כמובן בראש ובראשונה לכם, לוואן שמאפשרים לנו כאן, נותנים לנו את הפלטפורמה הזו, יותר מכך, לכל המאזינים. לאלו שאוהבים אותנו, לאלה שקצת פחות ומבקרים והכל טוב, אנחנו אוהבים את כולכם.
תודה רבה לכם, תמשיכו. נחל לשכניק לחזור שזוף מתאילנד. עזבי, שכניק חוזר עם... רק הרגשה לטוס ככה בכזה... הוא רוצה לטוס. אני לא צוחק. הוא יעקל שם. אני רואה אותו לוקח שם הזה, שלושה מסאג'יסטים כאילו, אחד זה. הוא צריך קרדיולוג, לא מסאג'יסט. אז אני אומר, הוא צריך לעבור למה שנקרא קומטוס. זה באמת היה קשה, זה היה קשה, חברים. טוב, חברים, תודה רבה שהזנתם לנו. אנחנו ניפגש פה, נקווה לעשות לכם עוד פרק אחד. ואז ניתן לגרון קצת לנוח. כן, האמת היא לגמרי. ואגב, יש יורובסקט נשים שמתחיל פה מחר ביום חמישי. אז תדעו שאם בא לכם לראות כדורסל נשים, יש פה יורובסקט בארץ. נבחרת ישראל, אז למה לא? נאחל בהצלחה לנבחרת. אל ישראל. ביי ביי.